ירושלים ישליו אוהבייך, למען חי ורעי, למען בית השם אלוהינו, בבקשה טוב לך, כי בית השם והשלום הולכים ביחד. זה אי אפשר להפריד ביניהם. וזה נכתב המזמור. המשמעות של ימינו נראה בהמשך. הקדוש ברוך הוא בכיבוש ירושלים, וממש בימים האלה שירושלים הופכת להיות היום של הדינות דומי לו, עד יכונן ועד ישים את ירושלים תהילה בארץ. הוריי ורבותיי, נבואת הנביא יוצאת מתוך התנ"ך ומתחילה לרקוד הורה לעינינו, ואנחנו רק צריכים להסתכל איך האותיות יוצאות מתוך הדפים ומתחילות לרקוד הורה יחד עם הנביא שאמר אותם, ואל תיתנו דומי לו, עד יכונן ועד ירשים את ירושלים תהילה בארץ. בעצם היום הזה, הדבר הזה מתקיים לפנינו, ואנחנו זוכים. ניסה